חנוכה ובמוצאי שבת כבר מדליקים נר ראשון לחנוכה. דברים חשובים ביותר לגבי הדלקת הנרות, נר איש וביתו, וגם כן דברים שאנחנו נוהגים והמנהגים שנוהגים לעשות בימי חנוכה, שיחול בשבוע הבא בעזרת השם. ראשית כל, לא מכינים את צורכי החנוכה, אם זה פתיליות, אם זה חנוכיה וכיוצא, מקודש לחול, אלא שמבעוד יום מכינים את המיקום שלו שאמור להיות, כמו שיש לנו נרות שבת שאנחנו יש לנו פמוטות, יש לנו מקום מיוחד לדבר הזה, גם כן ידוע מצד של פרסום הדניסה לעבר החלון ש פונה אל הרחוב מהחלון, מצד של פרסומת הניסה, המקומו קבוע שאפשר אומנם להכין את זה מבעוד יום, עוד ביום שישי. אפילו את הנרות, את השמן, את הפתיליות וכיוצא, על מנת לא להיכנס, פשוט כשיוצאת השבת, מיד להיכנס בעניין של הכנות של נרות חנוכה. דבר שני, אנחנו משתמשים בעניין של שמן זך למאור, זאת אומרת שמן זית למאור, ויש נהגו אכן לקנות את הפתיליות ואת הנרות המוכנים, אז לא צריך כבר להכין אותם אוטומט, שמים את זה ביום הראשון 2, 3, 4, עד שביום השמיני שמדליקים עם השמש 9 נרות. מה שאם כן, לגבי מי שמוציא אותנו לידי חובה, אם אנחנו מתאכסנים או שאנחנו עורכים אצל מישהו, אנחנו יכולים בפרוטות שאנחנו נותנים להיות שותף למצווה הזאת ברגע שמדליקים את הנרות החנוכה. אמנם יש חילוקי דינים בעניין בני אשכנז ובני ספרד, בעניין האם נר איש לביתו, כל אחד ואחד הוא צריך לצאת לידי חובה, או שבעל הבית אכן מוציא לידי חובה, גם כן לגבי בעל הבית שמוציא את האחרים לידי חובה. עכשיו, מה שאם כן בבית, בדרך כלל, כשאנחנו מדליקים את הנרות, בעל הבית מוציא אחרים לידי חובה. אצל בני ספרד, ברגע שהוא מדליק את הנרות בברכה אחת, הוא מוציא את כולם לידי חובה. אבל מצד של קטנים, או גם כן בני אשכנז, שנהגו כל אחד להדליק את החנוכיה לעצמו, אז הוא יכול לברך, מוסיף ועולה, כל אחד מהדרין מן המהדרין, כל אחד בפני עצמו, גם כן מצד של חינוך הבנים, מחנכים את הילדים, כל אחד אכן שידליק בברכה. מה שאם כן לגבי ההדלקה, מיקום ההדלקה אמרנו מצד של פרסומת דניסה, ודאי שזה אל הצד הכנגדי של המזוזה, בכדי שאותו יהודי שנכנס ויוצא עם הציציות שמוטלות בו, אז חוט המשולש שלו במהרה ינתק, זאת אומרת יש לך את המצוות הציצית, מצוות המזוזה וגם כן מצוות נר חנוכה שמונחת בצד שני. בני אשכנז נהגו אכן גם כן להדליק את הנרות בפתח הבית שיהיה מצד של פרסומת דניסה ולאו דווקא בביתם, זאת אומרת יחד עם בני הבית שמדליקים את הנרות בבית גם כן מדליקים בפתח הבית שמקומו מיוחד, ודאי יש מקום להדר, להדליק את החנוכיית הכסף, ודאי בבית, ובדרך כלל אלה ששמים את זה בפתח הבית, משהו פשוט יותר, שמא מישהו ייגע בדבר. זמן ההדלקה, אכן בני ספרד מצאת הכוכבים, בעוד שבני אשכנז נהגו כדעת הרמב״ם במקרה זה, דווקא אחרי, זאת אומרת, שקיעת החמה, שזה יוצא בין השמשות. אמנם יש לנו שלוש שיטות בעניין של בין השמשות, כמה זמן זה בין השמשות, מה זו מיל, יש, מאן דאמר, 22.5 דקות, 24 דקות, 18 דקות, 3/4 מיל, אכן זה יוצא 13.5 דקות, מצד זה שמדליקים את הנרות כדעת
רמב״ם בני אשכנז שנוהגים להדליק בין מנחה למעריב, בעוד שבני אשכנז מיצה את הכוכבים. בעניין של הדלקת הנרות בבית הכנסת או בבית, אכן נהגו ישראל להדליק את הנרות חנוכה בין מנחה למעריב בברכה שאומרים בלילה ראשון את על הניסים ועל הנפלאות, וגם כן את השחיינו. זאת אומרת שלוש ברכות שאנחנו אומרים להדליק נר של חנוכה או להדליק נר חנוכה שמדליקים, אם אכן הוא מדליק את זה בבית בין מנחה למעריב לפי דעת הרמב״ם שבני אשכנז נוהגים, אז אכן הוא מדליק בני ביתו ואחר כך מתפלל את הערבית. אבל בבית הכנסת בין מנחה למעריב נהגו להדליק את קודם את הנר החנוכה ולאחר מכן להתפלל את הערבית. מה שאם כן, בימים האלה אנחנו מוסיפים על הניסים גם בברכת המזון, גם בתפילה, גם קריאת התורה וגם הלל, לכן מקדימים את התפילה בכמה דקות מוקדם יותר. חוט המשולש לא במהרה ינתק, אורייתא, קודשא בריך הוא אורייתא וישראל חתו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.